חושב שמה שהכי השפיע על התפיסה הניהולית שלי, ואל תצחק, לא יודע אם אתה מכיר, היה בעבר ספרים של הקומיקס של גרפילד, החתול הכתום הנחמד הזה. ברור. נפלא. שם קיבלתי את רוב הטיפים הניהוליים שלי, אחד הטיפים הכי גדולים שלי כמנכ״ל, יש לו קומיקס נורא יפה שרואים אותו אוכל לזניה, והוא אומר, אני הכי אוהב בעולם לאכול לזניה, אין לי פאקן אידיה איך מכינים את זה, תביאו לי עוד. זה התפיסה שלי כמנכ״ל. אין לי פאקן אידיה מה אתם עושים בדיבלופמנט, אין לי מושג איך אתם עושים את זה, אבל זה עובד, תביאו לי עוד.